ביקורת שנשמעת מוושינגטון נוכח הכוונה הישראלית להקים שכונה חדשה סמוך ליישוב שבות רחל, שתקלוט עליה את מפוני היישוב עמונה. 300 יחידות דיור מתוכננות שם, 100 מהן ייבנו בשלב הראשון. שלום לך, חבר הכנסת יואב קיש, הליכוד. שלום. אנחנו שומעים עכשיו את השר חיים כץ תומך בהצעה הזו, ואני מניחה שדעותיך דומות, אבל אנחנו שומעים גם את הביקורת האמריקנית שאנחנו לא יכולים להתעלם ממנה, בטח לא, אפשר להגיד עדיין ימים ספורים אחרי חתימת הסכם הסיוע הביטחוני הנדיר, הגדול בגודלו בהיסטוריה בין שתי המדינות האלה. אני חושב שיש פה אמירה, לא יודע להגדיר אותה, מסוכנת, קשה מאוד של ה-State Department, של מעין כתם שחור על הבית הלבן בעניין הזה. מצד אחד אומרים, כן, מדינת ישראל מדינה ריבונית, אנחנו לא מתערבים, ההחלטות, וזה לגיטימי. ומצד שני, שיש החלטה שלא, בוא נגיד, בקווי היסוד של האמריקאים, אז אנחנו מקבלים תשובה כזו, כולל התייחסות לסיוע הביטחוני. אני מודיע מפה באמת בצורה הכי ברורה לאובמה, מדינת ישראל היא לא עוד מדינה בארצות הברית. יש לנו אינטרסים לאומיים שלנו, ואם מדינת ישראל מוצאת לנכון להרחיב התיישבות, בשביל לפתור בעיה של פינוי של עמונה, אז זה בהחלט לגיטימי ובהחלט במסגרת היכולת ההחלטה שלנו. אני אגיד לך מעבר לזה, מה זה מלמד אותנו? מלמד אותנו שעכשיו אם אנחנו עד היום באמת התחשבו בדרישות האמריקאים ולא הקימו התיישבויות והתנחלויות חדשות, יכול להיות שעכשיו אפשר להקים. כי בכל מקרה, מה שאתה לא עושה, אתה מקבל את הדבר הזה. יש פה נקודה מאוד רגישה של פינוי אנשים מביתם. אני יכול גם על זה להתווכח, אבל בוא נגיד שזה, נאלץ לעשות את זה בדצמבר בשביל צו בית משפט. מושאים פתרון, וגם פה האמריקאים מחליטים להתערב. לדעתי, אמירה רעה מאוד שלהם. אני חושב שזה צריך לתת לנו באמת לא רמזור אדום בעניין שלא לעשות, אלא רמזור אדום בלהבין שמערכת היחסים, בטח עם הנשיא הזה, היא מאוד מורכבת. כן. שלום לך, חבר הכנסת אוסאמה סעדי, הרשימה המשותפת. שלום. אי אפשר לנצח בדבר הזה. זאת אומרת, גם אחרי פסיקת בית משפט עליון ופינוי והסכמה, גם אם היא בעייתית לפינוי תושבי עמונה, שום פתרון אחר הוא לא בר ביצוע בעצם. הפתרון היחיד הוא שלפנות את כל המתנחלים ואת כל ההתנחלויות, לא רק את עמונה, ולהחזיר אותם לשטח הריבוני של מדינת ישראל, ואז נדמה לי שאת זה אפילו הפלסטינים כבר לא דורשים. הפלסטינים דורשים, אם את מדברת על חילופי שטחים בגושים וזה, אז זה הוזכר, אבל אני חושב שהדרישה הלגיטימית של העם הפלסטיני, וחברי יואב קיש דיבר על אובמה, זה לא רק אובמה, זה כל הממשלים של בארצות הברית, בין אם זה רפובליקנים, בין אם זה דמוקרטי, זה העמדה של הקהילה הבינלאומית שרואה בהתנחלויות שהן לא לגיטימיות, מנוגדות למשפט הבינלאומי. עכשיו, במסע ומתן יכולים לעשות את הכל, אבל בשביל 30 משפחות שהן בורעי חוק, שודדי אדמות פרטיות של פלסטינים, שבגץ כבר שנים מדבר על לפנות אותם, 30 משפחות, אפילו הליכוד, השלטון, תנועת השלטון, 25 חותמים על הצעת חוק לעקוף את בגץ, והם מעקפים את הבית היהודי מימין, ועכשיו מנסים לפתור את הבעיה שלהם על ידי עוד התנחלות ועוד התנחלות. אנחנו אומרים, כל ההתנחלויות הן לא לגיטימיות, צריך להקים שלום, שתי מדינות לשני עמים, ואנחנו חושבים שהביקורת של ארצות הברית צריכה להיות ביקורת אפקטיבית. אי אפשר כל הזמן רק מהשפתיים, אנחנו מבקרים את ההחלטות של הממשלה הישראלית, אנחנו נגד החלטות, אבל מצד שני נותנים סיוע חסר תקדים. אולי זה נועד בשביל להשתיק את הפלסטינים בעניין הזה? אנחנו אמרנו כל הזמן, לא מספיק מה שעשה אובמה בשמונה שנים האלה. הוא לא עשה די בשביל הפתרון שהוא מאמין לו, פתרון שתי מדינות. אני מבין שהממשלה בישראל לא מאמינה בפתרון הזה. שמענו אך ורק עכשיו אצלך השר חיים כץ שאומר צריך לבנות בארץ הזאת. אנחנו מדברים על לחלק את הארץ הזאת. מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל, ולכן זה בדיוק זה בו האישיו, שבממשלה הזאת אתה לא תמצא שר אחד לרפואה שמאמין בפתרון של שתי מדינות לשני עמים. מה אומר אוסאמה? אומר כן, המדינה הזו הפלסטינאית צריכה להיות נקייה מיהודים, נכון? תפנו את היהודים. לא, הם יכולים להישאר שם אזרחים פלסטינים. הרגע אמרת תפנו את כל ההתנחלויות, נכון? אז זה נקייה מיהודים. אנחנו יש בינינו אי הסכמה בסיסית. יואב, הארץ הזו היא הארץ שלנו, זו
ארץ ישראל. אהלן וסהלן. אנחנו, אבו מאזן, אנחנו, אבו מאזן אמר, אוסמה, אנחנו אמרנו את זה בצורה הכי ברורה. לא כמתנחלים, יש בינינו חילוקי דעות, וכעבדים. יש בינינו חילוקי דעות מהותיים. אני אומר לך שהארץ הזו, הארץ שלנו, הארץ שהובטחה לעם ישראל. אתה חושב שזה לא הארץ שלנו, אתה רוצה, ואז אתה אומר, בוא נוציא את היהודים, אז היהודים לא יצאו משם. דרך אגב, ולגבי עמונה, ולגבי עמונה, למה אתה לא מדבר על 22%? איפה? רגע, אני אשאל לך שאלה. מדינת ישראל, לא, סתם, אני רוצה לשאול לך שאלה אחת פשוטה. עכשיו אתה מדבר איפה, אתה, למה אתה לא מגן? מדינה פלסטינית ב-22%. למה אתה, פלסטין ההיסטורית. מה זה פלסטין? אז את ירדן אתה לא סופר. ירדן אתה לא סופר, זה לא מדינה פלסטינית. בסדר, אבל אני אגיד לך עוד דבר. למה פתאום, איפה לא מפריע לך כל ההתיישבות הבדואית על שטחים פרטיים, זה לא מפריע לך. ושם זה בסדר. למה לבגד זה לא מפריע, אני שואל אותך. אני אומר לך דבר אחד. יש הריסות של יום בנגב. המונה נעשה בתום לב, אף אחד לא השתלט על קרקע פרטית, אתה אפילו לא יודע להגיד של מי זה. נעשה 140 פעמים, כל יום שני וחמישי יש הריסות בנגב. תפסיקו כבר להגיד שכבר... אתה אפילו לא יודע להגיד של מי הקרקע הזו בהמונה, זה נעשה בתום לב. חוק ההסדרה מדבר באמת לא על מצב שבו לוקחים קרקע פרטית ובאים ומשתלטים, אלא בצורה שבה מוסדרת הממשלה הקימה יישוב שחשבה שזה קרקע ממשלתית ושניתן, ובמקום הזה עשו טעות, במקום הזה לא צריך לעשות, אפשר ללכת להסדרה. דרך אגב, זה קיים גם במדינת ישראל. ולכן החוק הזה ראוי שיקרה, ושאלת על דרך אחרת, נכון, צריך להחיל את הריבונות. מדינת ישראל הגיע הזמן שתחיל את הריבונות על השטחים שבהם אנחנו באמת יושבים, ובזה אנחנו נפתור את הבעיות האלה. זו העמדה הרשמית של מדינת ישראל, שהיא נגד כל התקדמות במסע ומתן, ואתם רק משלמים מס שפתיים כלפי החוץ, כלפי קהילה בינלאומית, שאתם מדברים על זה בצורה הכי גלויה שיכול להיות. בדיוק, זה מה שאני אומר, אין היום פרטנר בצד הישראלי. אני רוצה ברשותכם, רבותיי, לצרף לשיחה הזו את רן אדליס, רן אדליס פרשן ביטחוני, ואת יאנה סורנה כתבתנו. אתם גם שומעים את הדברים שאומר דובר הבית הלבן, הפרה של התחייבות ישראלית. כך לא מתנהגים ידידים, יותר קרוב ופוגע מזה אין בעצם בדיפלומטיה. תראי, הסיפור זה לא עמונה, בגץ כבר קבע. הסיפור זה לא ההתנחלויות, כי את זה אנחנו תוכנים כל הזמן. הסיפור של היום, והוא באמת דרמה, זה הניסוח של הסטייט דיפרטמנט, באופן שבו הוא מתייחס לסיפור של העתקת עמונה. הסיפור זה הניסוח. מפני שהמשפט הראשון, מה הוא אומר? הוא מדבר על כך שממשלת ישראל, כלומר ראש הממשלה, באופן פומבי אמרה שהיא תימנע מלהעלות התנחלויות חדשות. עכשיו, כל הסיפור שבות רחל זה הכל קשקוש, זה כמובן התנחלות חדשה. עכשיו, מה הפירוש של הדברים האלה? זה מאוד קשה מבחינת... איך להסביר לכם? זה נורא חמור מבחינת ביטחון ישראל, נעשה את זה בצורה הכי פשוטה. למה? משום שכאשר הניסוח אומר, הניסוחים הפומביים של ממשלת ישראל היו X, הכוונה היא שלפני הסכם הסיוע שראש הממשלה חתם עליו, הוא התחייב באופן לא פומבי בנושא הזה. פה ראש הממשלה עושה פניית פרסה מההתחייבות הפנימית לאובמה לפני חתימת ההסכם. עכשיו, מה יעשה הממשל האמריקני? שהוא חתם על הסכם... איך אתה יודע על זה? שהוא חתם... יש התחייבות של ראש הממשלה. מפני שאני מכיר... אני מכיר את... אני מכיר את האופן שבו... תקשיב, שבו מתנסח ה-State Department, כשהעסק מגיע לו עד נתן... אתה אומר שאתה מכיר עכשיו שיש התחייבות לא פומבית של ראש הממשלה לאובמה. אני לא... אין... גם פומבית. אני שם ספק גדול בעניין. תקשיב, הרי תקשיב לניסוח. אני מכיר את האופן שבו State Department עובד. יש פה ויכוח, אתה פסלת אותו על התחלה, שגוש שילה זה התנחלות חדשה. בסדר, על זה יש ויכוח. אני לא מתווכח על זה, אני מתכוון לדבר אחר לגמרי. אנחנו חתמנו על הסכם ביטחוני. עזוב כרגע את הוויכוח, מחדל של ראש הממשלה, לא מחדל של ראש הממשלה, קיבלנו איקס דברים. כרגע, ברמה הטכנית לגמרי, אחרי שממשל אובמה אומר, הוא הפר התחייבות, הוא אומר פומבית, הכוונה היא לפנימית, הוא הפר התחייבות, אין בעיה לממשל, אין להם בעיה כלל, בוא נגיד ככה, הוא לא יפגע במסגרת של ההסכם, אבל בתוך ההסכם יש עשרות, אם לא יותר, פריטים של הממשל האמריקני. כשהוא רוצה ללמד אותנו לקח, תתחיל לחשוב על ברגים ב-F-16, הוא יכול למנוע אותם בתוך ההסכם. אני חושב שרמת הזעם שהמנשר הזה של ה-State Department הפגין, מאפשר לאובמה אחרי זה, באותם חודשיים שיש לו בין הבחירה של הנשיא לעזיבה, מאפשר לו לעשות סוג של שינויים שהם לדעתי פגיעה חמורה בביטחון ישראל.
הפוטנציאל הזה הוא הבעיה. כן, אני רוצה... רק במילה אחת, אם אובמה חיפש תירוץ בשביל להכשיר לעצמו מהלכים חד צדדים נגד ישראל, הוא היה יכול למצוא אלף אחד כאלה, אני לא חושב שזה מה שישנה לו את זה. לא, זה סתירה בפרצוף, הוא לא יכול למצוא. לא, בוא, מה זה סתירה בפרצוף? זה לא סתירה בפרצוף. אתה יודע מה הסתירה? נגמרה הלוויה של שמעון פרס. זה לא סתירה בפרצוף. נגמרה הלוויית פרס. הנושא הזה... שיהיה אחרי זה, הוועדה יחליטה. אני מבטיח לך. אני מבטיח לך. אני מבטיח לך שגם העניין הזה... בוא, אתה דיברת... שאוסרים את החבר'ה... לא, אתה מדבר על זה שיש... לא, אתה מדבר על זה שיש דברים לא שנעשו כביכול לא פומים. אני אומר לך שכל דבר, גם זה עבר בצינורות לא רשמיים לארצות הברית והם ידעו מזה לפני זה. אז מה, נו באמת. זה ממש לא נכון. אני אסביר לך את המכניזם. הלחץ לבצע את ההסדרה, בין אם מקומית ובין אם כללית, הוא נבנה במשך חודשים ארוכים. עכשיו, כל פעם דוחים אותם. עכשיו, דוחים אותם, אומרים להם, תראו, מגיע נשיא ארצות הברית, אני נוסע לארצות הברית, ברגע שזה נגמר, הלחץ מלמטה, טורף את הקלפים ואז מודיעים. לכן זה לא בכוונת מכוון ובזדון, מיד אחרי ביקור נשיא ארצות הברית. אלא היסטורית, אם תחזור על ההיסטוריה, כל פעם שמגיע נשיא ארצות הברית, אבל אני מסביר לך למה זה. אני רוצה רבותיי... הלחץ לביצוע דבר מסוים מגיע למיצוי, אומרים לאלה שלוחצים למטה, אני משוכנע שנתניהו לא היה רוצה להפר אמירה ברורה שלו, גם פומבית לנשיא ארצות הברית. אני רוצה... אבל הדבר הזה נוזר לי ש... לקחו את זה כאילו הוא הפר, לא הפר שום דבר, והנושא הזה זה הרחבת התיישבות, אתה פוסל את זה, אתה קורא לזה התיישבות חדשה. אם אני צריך להאמין לאובמה, אם אני צריך להאמין לאובמה או לראש הממשלה, אני מאמין לאובמה, ודאי. בנקודה הזו, בשעה שאנחנו פה יושבים ומתווכחים, יש אזעקת צבע אדום בעוטף עזה, אנחנו מיד נברר עוד פרטים, יאנה, ואני רוצה לשאול אותך, הדברים האלה באמת דברים מאוד חמורים שאנחנו לא רגילים לשמוע מהבית הלבן. החודשיים האלה שמדוברים בין הבחירות לבין פרישתו של אובמה, הם הופכים להיות מאוד מסוכנים לישראל, כמו שאומר רן? אני לא חושבת שההודעה של אתמול כבר מלמדת על מה שארצות הברית מתכוונת לעשות בחודשיים האלה, ואני עדיין חושבת שהם עוד לא החליטו, מה שזה כן מלמד שארצות הברית כן חזרה להתעסק בעניין הזה יותר. אם לפני כמה חודשים, לפני חצי שנה, אובמה אמר שהתייאשנו כבר מהנושא הזה, אז גם ההודעה של משרד החוץ וגם אחרי זה דובר הבית הלבן יוצא בהודעה גם נוספת שהיא עוד יותר חזרה, חריפה מאוד בניסוח, שגם את יודעת, הניסוח כורך בין הסכם סיוע ביטחוני לבין למעשה ההתנחלות. אפשר להתווכח אם מדובר בהתנחלות חדשה או לא, אפשר להתווכח אם ישראל הפרה או לא, אבל בסופו של דבר מדובר פה בעמדה מאוד חריפה של הבית הלבן. וכן, נכון, המנהיגים הקודמים, הנשיאים הקודמים של ארצות הברית גם גינו, וזה גם הייתה אותה מדיניות, אבל ההודעה הזאת מצביעה יותר מכל על חוסר האמון בין שני המנהיגים, וחוסר האמון של ממשל אמריקאי כלפי ישראל, וכן כוונות ובחינת כוונות לגבי מה הם מתכוונים לעשות, שאולי הכי נוח ואולי הכי קל מבחינת ישראל, אם אובמה באמת ילך לאיזשהו נאום של פרמטרים ומה הוא חושב שצריכה להיות המורשת ומה הוא חושב שצריך להיות הפתרון. והשאלה האם הוא ילך באמת לכיוון יותר קיצוני וילך למועצת הביטחון או יתמוך באיזו החלטה אחרת, כלומר לא יטיל וטו, שזה גם כרוך בעוד לא מעט דבר דברים, מי ינצח בבית הלבן, האם זה יהיה טראמפ או הילרי קלינטון. לא, זה לא משנה. מבחינתו זה לא משנה, יאנה. זה לא משנה. אני חושבת שזה כן משפיע וזה כן קשור. מה שם? תשמע, אני אעשה את זה בצורה גרפית. לא, רגע אחד, אני אעשה לך גרפית. מדוע המצב הוא כל כך שביר ונזיל? מפני שכל מה שהנשיא צריך לעשות, הוא לא תלוי לו בקונגרס, לא בסנאט, בתי הנבחרים לא משפיעים עליו. הוא צריך פשוט להרים טלפון, זה עד כדי כך פשוט. להגיד לה, סמנטה, לגברת שלו שמייצגת אותו באום, "Don't veto." ברגע שהוא אומר את זה, הוא לא תלוי באף אחד. הוא פותר להילרי בעיה. וטראמפ אחריו המבול. כן, בבקשה. מה שמדהים בסיפור הזה, וזה עוד פעם להראות, אני אומר, אנחנו צריכים ללמוד מזה לקח. אני יכול להגיד שגם לגבי הסיוע הביטחוני, אני חושב שמדינת ישראל צריכה להגיע למצב שעוד 10 שנים היום היא יכולה גם להתמודד בלעדיו. אני יודע שזה נשמע קשה, זה נשמע מוזר, אבל אני חושב שזה חלק מהעניין של העצמאות. עצמאות הייתה כלכלית, נפרדנו מהסיוע הכלכלי. גם הנושא הביטחוני, אנחנו צריכים לחפש את המקום הזה. אבל מה שמפריע באמת במדיניות ארצות הברית, שהם מבטרים על מאות הרוגים בסוריה, לא מסוגלים לרסן את פוטין ואת אסד, ומבטרים.
והם רק מדברים דיבורים. הם גם לא הורגים חיילים שלהם, אל תשכח, הם גם לא הורגים חיילים שלהם. גם ביהודה ושומרון הם לא הורגים חיילים שלהם. והם מוצאים את עצמם מתעסקים בפינוי של יישוב שבאמת בתום לב נבנה, ועכשיו הבגץ, אנחנו מכבדים את החלטת בגץ, מוצאים פתרון לעניין הזה, בתוך יישוב קיים, ובמקום לטפל... אתה חתום על הצעת חוק, נכון. אתה חתום על הצעת חוק שעוקפת את החלטת בגץ. אני חתום עליה ואני מקווה שנמצא לה פתרון, ואני לצערי לא רואה את זה קורה פשוט עד דצמבר. ולכן, בגלל לוחות הזמנים, אני אומר שמוצאים פתרון ספציפי לעמונה, ברור שנצטרך למצוא פתרון ארוך טווח בוודאי לכל המהלך הזה, אבל מעבר לזה, האבסורד הוא שהם מאות נרצחים מדי יום בחלב, והם לא עושים כלום. אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע מה, גם אנחנו לא עושים יותר כלום, ואנחנו יותר קרובים. יואב, אנחנו גם לא עושים כלום. אנחנו עוזרים, אתה יודע מה אנחנו עושים? מטפלים במאות ואלפי פצועים. העזרה שלנו... אתם נוסרה, אתם עוזרים. אוי, בחייך. אנחנו עוזרים לכל מי שפצוע. העזרה שלנו לא קשורה בכלל במה שפוטין עושה. עזרה הומניטרית לפצועים. לך תפגיז שם. בוא, לזה אתה יודע שאנחנו לא ניכנס, וגם יש גבול למה שעם כל הכבוד מדינת ישראל לעומת ארצות הברית. אבל אני מראה את הקשר. אנחנו הרבה יותר קרובים. קרובים, אבל זו מעצמה, ואני מראה את הקשר. והם מעורבים שם, מפציצים שם ונמצאים שם. בוא, זה לא העסק שלנו מהבחינה הזו, ואני מסכים איתך שכואב לי שיש שם אסון הומניטרי. מסכים איתך. ואם הייתי אולי לא ישראל אלא ארצות הברית ונמצא פה, אז הייתי מתערב. אבל אנחנו בסופו של דבר יש לנו לא מעט איומים ולא מעט בעיות, ולמי שהכי טבעי להתעסק בעניין הזה זה ארצות הברית, שמבטרת ונותנת לפוטין ונותנת לאסד לעשות מה שהם רוצים על הגב של האזרחים. אנחנו נהיה בלת לעסוק בעניין הזה בהרחבה, ואני רוצה לחזור לעניין יחידות הדיור החדשות בשבות רחל. אולי ישראל עושה קצת דווקא ותוקעת אצבע בעין האמריקנית, ובמקום להעתיק 30 המשפחות המפונות, לבנות להם 30 יחידות דיור, ישר קופצת ל-300, ועושה קצת דווקא. לא, זו תוכנית שהייתה קיימת, וזו תוכנית שהייתה בהולד, ופשוט לא רצו לעשות, מה היה קורה? אם היו לוקחים ועושים תוכנית חדשה, אז היו אומרים זה חדש. הדבר הזה היה קיים, היה בהולד, החליטו לעשות הרחבת לטובת העניין הזה, וזה אישרו את התוכנית הספציפית. גם אני מבטיח לך שכל בית עכשיו עד שישרו, הנשמה תצא במרכאות. אני מאוד רוצה שזה יצא לפועל כדי לפחות למצוא פתרון במיידי לנושא פינוי עמונה. כמו שאמר חבר הכנסת אוסאמה סעדי, אני מוביל חוק הסדרה. אני מאוד מקווה שבנושא הסדרה נמצא... זה חוק עוקף בגץ. זה לא חוק עוקף בגץ, זה חוק... מה זה עוקף בגץ? זה מסתכל קדימה. אנחנו מנסים לראות במקומות, עוד פעם, הוא קיים במדינת ישראל היום. במדינת ישראל מפקיעים שטחים פרטיים לטובת שטחי ציבור, לטובת הקמת יישוב. במקומות האלה, לא במקומות שמישהו בא והשתלט פיראטית על שטחים. זה לא נותנים לזה הכשר. במקומות הזה, כמו שנותנים במדינת ישראל, ניתן גם ביהודה ושומרון. יואב, לחוק הזה אין שום סיכוי לעבור. זה דבר אחד. עכשיו, עמונה זה לא הסיפור. הסיפור הוא מאות ואולי אלפי בתים שבנויים על אדמה פרטית, וחוק בגץ של עמונה תקף גם לגביהם. זאת אומרת, הוא תקדימי, הוא תקדימי. בגלל זה צריך שנות החוק. אין לחוק שלך שום סיכוי לעבור, אתה רוצה להתערב פה. תראה, אני אמרתי תמיד, אמרתי את זה. שום סיכוי לחוק הזה. לא מסכים איתך, אני יכול להגיד לך בצורה הכי פשוטה. יחיה ונראה. ימצאו פתרון. בכנסת הזאת יכולים לחוקק כל חוק, ולצערי היום יש רוב. ימצאו פתרון אחר שיגן על ההתיישבות, אני הולך איתו בכיף. אם 25 חברי כנסת מהליכוד חתמו על הצעת החוק הזאת, אני אומר לך שהם מוכנים ומסוגלים, והיום יש עשרות חוקים שחוקקו, אל תהיה... עושה בכל החוקים האלה, אל תהיה תמים. כל החוקים האלה... אין להם מעצורים, אין להם מעצורים. ממש החוק מזה. הם לא מכבדים את הדמוקרטיה, לא מכבדים את החוק. עושה, אם זה היה המצב... זה רק בגלונה. אם זה היה המצב, אז חנין זועבי מזמן לא הייתה מוצאת את מקומה בכנסת. אתם חוקקתם חוק הזה. יש חוק הדחה, מה חוקקתם חוק הדחה? אין לחוק הזה תרגיל. אני מקווה, אני מקווה, אבל אני אומר לך. אנחנו עדיין חיים בעולם שבו יש סוג של נורמה גלובלית בנושאים האלה. אז למה במדינת ישראל אתה מרשה שיעשו לך את זה? אם בתי... אתה מרשה שבמדינת ישראל ייקחו לך קרקע פרטית לצורכי ציבור, נקודה. ושם זה לא קרקע פרטית, ושם זה קרקע בינלאומית כרגע, היא תחת פרוטקטורט בינלאומי. יש משפט בינלאומי, מה אתה מתכוון? יש משפט בינלאומי, יש משפט בינלאומי לגבי החוק הזה. והוא שתקף שם, ברגע שימצאו פתרון להתיישבות, כולל החלת הריבונות, זה לגיטימי בעיניי. רבותיי, אנחנו כאן, לצערי, לא נוכל לפתור את העניין הזה. אני רוצה להודות לכם, רן אדליסט וחבר הכנסת יואב קיש, על שבאתם לאולפן.